מה הבעיה העיקרית בסיפור של תוכנית ההתנתקות לעבר לעניין האידיאולוגי? האריזה לא טעמה את המוצר. זאת אומרת, לכל מי שבא ואומר היום, אם לא היינו נסוגים ממילא היו רקטות וטילים והיו טובחים בתושבי גוש קטיף כמו שטבקו בבארי, זאת אומרת, בעצם הצלנו אנשים, צריך להגיד 100%, אבל זה לא מה שהובטח. אני משוכנע מעל לכל ספק שאם תושבי ישראל היו יודעים בזמן אמת שזה מה שיקרה, הם לא היו תומכים בתוכנית, כי התוכנית לא שווקה בתור לשים קץ לכיבוש האכזר, זה אף פעם לא היה קטע של שרון. הוא לא היה מאזורי שלום עכשיו, אלא היא שווקה בתור תוכנית שתיטיב ותשפר את הביטחון. בנאום שלו ערב לפני תחילת ביצוע התוכנית גירוש תושבי גוש קטיף, על תושביהם, חממותיהם וקבריהם, אמר אריאל שרון שההתנתקות תאפשר מבט פנימה, היא תאפשר לנו להשקיע יותר בתרבות, יותר בחינוך, יותר ברווחה. ואנחנו רואים להרבה הצער והטרגדיה שזה לא מה שקרה. וכך נשארנו עם שני דברים. אחד, אם זה שהאריזה לא טעמה את המוצר. והדבר השני, וממנו אנחנו כל הזמן מתעלמים, מהמסר. אני לא אשכח את השלט ביציאה מגני איטל, ממושב קטיף, סליחה, בדרך האחרונה החוצה, שבה כתוב, הטרור ניצח. עכשיו, אני לא יודע אם הטרור ניצח או לא, אבל הטרור היה משוכנע שהוא ניצח. הוא היה משוכנע שעזיבתנו שם היא אך ורק בגלל שמחבלים גיבורים בעיניהם, פרצו וירו ושחטו ורצחו, וזה נתן להם את הרוח הגבית בעיניי לעשות את הדברים האלה גם בעוטף. נמאס לי מהתפיסה שכאילו הדבר הזה הוא הדבר ההגיוני. הדבר הזה הוא הדבר הסערורי. לפנות אנשים, לעקור אותם, לעקור את הקברים. שנייה, רגע, רגע. אבל דנה, הקשבתי ואני רוצה לענות. לעקור אותם, לברוח מהטרור, לשדר לכל השכונה. שנייה, שמדינת ישראל, מה שהיא עושה כשנתקלת באש זה בורחת, ניסינו את זה פעם אחת. פעמיים, שלוש וארבע, זה תמיד נגמר בדם. אי אפשר להתעלם מהדמיון המבעית בין מפת הנוכחות היהודית בגוש קטיף, לבין מפת בסיסי האימון של חמאס, ביציאה למתקפת הטרור. כל שטח שפינית במבחן התוצאה שימש לדבר הזה. אנחנו לא צריכים לדמיין מה היה קורה אילו. שרון הבטיח שהוא יגיב בעוצמה הקשה ביותר, אם יראה ולו טיל אחד או רקטה אחת אחרי, וברגע האמת הוא קשל. עכשיו, אני לא בכלל להביא את הדוגמה על ערפאת, אני חלוק עליה מכל וכל, כי באותו זמן כבר עזה הייתה כן טרור. אבל שרון לא העז להיכנס לרצועת עזה, וזאת הייתה בכייה לדורות. ואנשים קצת פחות ממנו, עם קצת פחות ניסיון, כמו סמל ראשון יובל שטייניץ, אמרו לו כל הזמן, תעשה חומת מגן בעזה, ואז לא היו מנהרות, והוא לא עשה את זה. כי התפיסה הייתה של אריאל שרון, עם ההזיות המטורללות, שהדבר הזה יחליש את הטרור, שנייה, ויעלה את המתונים. וכעבור שנה וחצי המתונים, הושלכו מהקומה 12 ברצועת עזה, ועלה שלטון הטרור של חמאס, ואז הגיע אולמרט ולא מוטט את החמאס, ואז הגיע נתניהו ולא מוטט את החמאס. אז אולי ננקה את הדיון מנתניהו, ונחזור שנייה להתנתקות, ונקבל את המסקנה, שנסיגה היא דבר שעוזר לטרור.